שלום לצופות וצופי ללא צנזורה היקרים והיקרות. הערוץ של העם מבתוך העם למען העם מארח היום את האדון אורי זיצ'ק. שלום לך אורי, איך אתה מרגיש היום? שלום וברכה, קצת מתרגש אבל מאוד שמח להיות פה. מגניב, אז אתה בעצם יש לך סיפור חבל על הזמן, אולי ככה איזה רקע, איך הגעת לעסוק באשרמים ודברים כאלה? כן, האמת היא שזה סיפור הגעתי לזה לגמרי במקרה, אם אפשר להגיד שיש מקרה. אני בא בכלל מעולם ההייטק, יש לי 2 תארים מהטכניון, היה לי בתוכנה קטן, אפילו איזה סטארט-אפ שלצערי לא צלח, ובאיזשהו שלב הבנתי שמה שתוקע אותי זה איזשהו פלונטר פנימי, נפשי שלי, והקריאה שלי הייתה לעשות המון כסף, ואז אמרתי כדי לעשות את זה צריך לתקן את המנוע הפנימי, ופרשתי סגרתי את הכל, פרשתי מחיי ההייטק, באמת בכוונה לחזור, אבל גיליתי עולם מדהים שהתחברתי והתאהבתי. אוקיי, אז בוא יותר ספציפית, קרתה לך איזושהי התפתחות אישית, אולי אתה יכול לספר יותר פרטים עליה? על ההתפתחות האישית. כן. קודם כל אני כבר יותר מ-18 שנים בדרך, אני חושב שההתפתחות האישית המשמעותית שאני מעיז להיות, שיש לי איזה חופש יותר גדול להיות עצמי. זה הדבר, אם בעבר הייתי מאסס לדבר, מפחד אפילו לדבר, כל מיני קהלים שהייתי מרגיש מנותק וחסר ביטחון, היום אני מגיע לכל מקום, כמעט כל מקום, אני מרגיש כמו דג במים, אני מרגיש יש לי דיבור, יש לי אמירה, ויש לי יכולת להביע את עצמי. אז בוא נהיה עוד יותר ספציפי, מדיטציה, מה ידוע לך על מדיטציה, איך הגיע לחיים שלך מדיטציה, איזה סוג מדיטציה, מה ההבדל בינה לבין מדיטציות אחרות, האם אתה ממליץ לחבר, אם כן, למה, וכן הלאה. מדיטציה, קודם כל, כשעברתי מעולם ההייטק או השכל, לעולם הרוח, רגש, היה לי מעבר מאוד מאוד קשה. עשיתי את זה בזכות בת זוג שהייתה לי אז, שהיא חוץ מזה שהיא הייתה מנכ"לית של חברה, היא גם הייתה מורה ליוגה שיבננדה, וכל הזמן היא הפצירה בי, בוא לתרגל איתי, ואני אמרתי לעצמי, באמא שלך, תעזבי אותי מהשטויות האלה, שהשטויות האלה הם היום המהות של חיי, ואז באחד הטיולים שיצאנו היום במדבר, אני חושב 3 שנים להיכרותנו, היא אומרת לי, בוא תרגל איתי מדיטציה, ואני עוצר פעם ראשונה משאול את עצמי, למה אני אומר לה כל הזמן לא? ואז אני אומר לה כן, ואז אנחנו הולכים למדבר, זה היה באזור מצפה רמון, חץ ושקט, צועדים למדבר, מתיישבים, היא מסבירה לי לעשות ככה, לעשות ככה. מה זה ככה? איך לעשות? היא אומרת לשבת, להחזיק את האצבעות בתנוחה כזאת, זה נקרא גיאן מודרה, ופשוט לעצום עיניים ולאפשר לכל הדברים שבאים להגיע. והנחיה נוספת, היא אומרת, תקשיב, זה מאוד מאוד קשה, תהיה אדיב עם עצמך. זאת אומרת, תיקח 3 דקות, 5 דקות, הכל בסדר, העיקר להתניע. מה זאת אומרת לתת לכל הדברים להגיע? לחיות בר שיבואו וילקקו לך את האצבעות, או מה, לתת לרוח לנשב, אולי המחשבות? לא, בטח לא התכוונה לזה. מה התכוונה? זה נשמע מאוד, מאוד כזה לא ברור. מה זה לתת לדברים להגיע? לחגים, מה? אז קודם כל אני אגיד שהתחלת בחיות בר, אני יודע שהתרסת, אבל כן, לא לדאוג ממה שמגיע, ולא לדאוג ממה שמגיע חיצונית, לא להתעסק בשום דבר, ובעיקר לא לדאוג לשיח הפנימי שרץ בתוך המוח. טוב, אני לא מתחבר לזה בכלל, למדיטציה הזאת, זה בדיוק המדיטציה שגרמה לי לסלוד ממדיטציות, ועד שגיליתי את המדיטציה שעכשיו אני עושה אותה, שהיא מאוד ברורה, היא לא כזאת מאוד כללית ולא ברור מה היא מתכוונת, והאם זה או לא זה, במדיטציה לשבת ולשים לב ספציפית, בצורה הכי ברורה שיש, בלי שום אי הבנות, לשים לב למחשבה הבאה שעולה. לא לחיות, לא לחגים, לא לרוח, למחשבות. עכשיו אם אתה פתאום נעלם במחשבות, כי הרי מה קורה, אתה שם לב, אתה אומר, הנה, עכשיו מה המחשבה הבאה? מה תהיה המחשבה הבאה? ואז פתאום אתה אומר, אוי, אני צריך להביא לי אשתי, את זה, שכחתי,
ואתה לא יודע שאתה בעצם חושב את זה, כי נכשלת במדיטציה, לא הצלחת לשים לב למחשבה הבאה, ואתה עכשיו כולך בתוך המחשבה, ואז אתה בסופו של דבר שם לב, אוי, פאק, אני כבר איזה 3 דקות פה חושב דברים, ולא שם לב למחשבה הבאה. באותו הרגע שאתה תופס את עצמך, תנשום, תשים לב לנשימה, ואחרי שאתה שם לב לנשימה, עוד פעם תתחיל מההתחלה לשים לב למחשבה הבאה. זהו, פשוט, אי אפשר לא להבין את זה. מהרגע שהתחלתי לעשות את זה, גיליתי עולם ומלואו, שכל מי שניסה עד אז להראות לי כל מיני מדיטציות לא ברורות כמו שלך עשו, לא עבד עליי, והנה עליך כן עבד. אז בוא תמשיך. אז קודם כל אני מוריד את הכובע, ההנחיה שלך היא מעולה, היא מדהימה, אבל אז, אתה יודע, הייתי טירון, לא ידעתי כלום, הייתי צריך להאחז במשהו, כל הנחיה עבדה, כי מה שעבד שם שבאמת התיישבתי הייתי באיזשהו נוכחות, באיזשהו שחרור, והיום לגמרי ההנחיות שאני מעביר סדנאות במדיטציה ומלווה אנשים, היא באמת הנחיות שהיא יותר קרובה למה שאתה אומר, עם איזשהו פויס שאני תכף אדבר עליו, אבל אז מה שקורה לי, אנחנו יושבים, וה3-5 דקות שהיא אמרה לי להיות עדיף עם עצמי, אני לא יודע מה קורה שם, אני מתמסר כולי למה שבא, חיות בר לא הגיעו לשמחתי, כי אני בטוח... במה בא? מה כן בא? מה כן בא? כן בא איזשהו התמסרות וחופש מוחלט, שקשה לי להגדיר אותו, ואני פשוט באיזשהו תודעה אחרת, איזשהו זון אחר, ואחרי חצי שעה, 35 דקות, אני מרגיש שהיא מנערת אותי, ואומרת לי, אורי, הגיע הזמן ללכת. ושם קיבלתי את הרמז הראשון, את הקריאה הראשונה בעצם, שיש לי משהו משמעותי בכל התחום של הרוח. מה לגבי איזה סמינר שהיית בו? סמינר, כן, יש סמינר שהיה לי מאוד מאוד משמעותי. קראו לי כל מיני דברים הזויים בחיים, אבל בתור אחד שפעל מהשכל, די הדחקתי אותם הצידה, כי אמרתי, לא יודע להסביר אותם, עדיף לא להתייחס אליהם, ואז כשנפרדתי מאותה... כמו מה? תן דוגמה לדברים ההזויים האלה. סליחה? תן דוגמה לדברים ההזויים האלה, עוד פעם אתה לא ברור, זה יכול להיות כל דבר. אני אתן דוגמה. איזה יום אחד הייתי נשוי עוד, אני קם בבוקר ואני אומר לענת, זוגתי, אני אומר, תקשיבי, חלמתי איזשהו חלום, אני עושה החייאה למישהו. ואני לא מצליח לעשות החייאה, זה נורא מוזר לי, כי באותה תקופה עשיתי המון ימי מילואים בתור שריונר, ואחד הדברים שעושים כל מפגש מילואים, החייאות, חבישות, עזרה ראשונה, אני מומחה לזה. תראו אותי באמצע הלילה, אני יודע לעשות החייאה, ובחלום לא עובד. משהו שמה מוזר. 2.5 אחרי, ענת ואני יורדים לחופשה באילת, אנחנו יושבים על כיסאות נוח, פורסים ידיים ונהנים, ומישהו שם תינוקת שטבעה 2 מטר לפניי. הוא מניח אותה שם, ובא מציל, לא יודע מה לעשות והולך. ולמען ההגינות, גם אני התייחסתי לזה כאילו זה לא הסרט שלי. ענת נתן לי צ'פחה, אמרה לי, לך תעשה משהו, ואז הלכתי, עשיתי לה החייאה. עכשיו אני רגיל להחיות אנשים במשקל של 80 קילו ומטר 80, וזה מטר ומשהו קטן, ובאמת היה שונה לחלוטין. לשמחתי בסוף הצלחתי להחיות אותה, בא מציל, לקח אותה אחרי זה באו, הודו לי, והיה אירוע שאם מישהו היה מספר לי, לא הייתי סקפטי, אבל אני עברתי אותו בעצמי מההתחלה ועד הסוף. והוא התמוגג לגמרי, הוא נהפך לאיזה הוואי, לאיזה משהו שהוא לא משמעותי. זאת אומרת, הייתי בדרך השכל, המשכתי בדרך השכל, לא נתתי לזה לבלבל אותי. בסדנה ששאלת אותי, נפרדתי מאותה אישה, והיא ביקשה ממני שאני הולך לראות איזשהו מורה רוחני שהיא מאוד, מאוד אהבה, אני מעדיף לא להגיד מי אותו מורה רוחני. למה אתה מעדיף לא להגיד? סתם אני סקרן, כי זה עלול לעשות לו פרסומת ואתה מפחד מזה? לא, חס וחלילה, אני שמח לעשות פרסומת לכל אחד. אני מעדיף להשאיר את זה אנונימי. טוב. יש שם סיפור נחמד בתוך הסדנה הזאת, אני בא מוקדם, בדרך כלל אני אוהב לדייק, בא מוקדם, יושב 30 מטר ליד, זה היה בציוני אמריקה,
ואני רואה את הבחור באיזה חליפה מסורתית, יושב, מדבר עם האנשים, מסביר להם, גובה מהם כסף, אני כבר בראש רשימה של כל הדברים, מה לא בסדר, כאילו את כל השיפוטיות האפשרית, ואז רגע לפני שמתחיל הסמינר, מגיע המאסטר האמיתי. אני רוצה לספר לכם על מתקשרת, שלדעתי היא אחת המתקשרות הטובות בארץ. אני אישית עברתי אצלה עשרות תקשורים בשנים האחרונות, תקשורים מדויקים, אמינים ומקצועיים ביותר. לשמחתי, יש לי סידור מיוחד עם דור המתקשרת, שכל מי שיפנה אליה ויאמר לה שהוא הופנה על ידי ללא צנזורה, יקבל הנחה של 5%. אם כן, זהו האתר של דור המתקשרת. כפי שאתם רואים, היא מתקשרת עם ההדרכה הגבוהה שלכם. לכל אחד מאיתנו יש הדרכה גבוהה, והתקשור יכול להיות בכל נושא אישי, פיזי, נפשי, בריאותי, יחסים, קריירה ועוד. בהמשך האתר אפשר לראות את דור בעצמה מסבירה במשך 1.5 על מה מדובר. כאן אנחנו רואים לקוחות שמספרים על החוויה שלהם מהתקשורים שהם עברו אצל דור. יש פה עוד הרבה אינפורמציה מאוד מעניינת בהמשך האתר, אבל אני רוצה להפנות את תשומת לבכן למסלול המשולב עבור נשים בלבד. זה מסלול מיוחד ביותר, שאני לא מודע לאף אחד אחר שמציע את זה. מדובר בשילוב בין תקשור לבין טיפול רפלקסולוגי, וגם תטא הילינג, רייקי, דמיון מודרך וקואוצ'ינג. הטיפול הזה הוא עבור כל אישה שסובלת מכל מחלה, או בעיה פיזית או נפשית. כל פרטי ההיקשרות של דור המתקשרת יופיעו מתחת לרעיון הזה, אז כל מה שנותר לכם לעשות זה ליצור את הקשר ולומר לה שמיכאל בלום ללא צנזורה שלח אתכם. ואני בתוך תוכי התפקדתי מצחוק, כי אמרתי, זה כבר שיעור משמעותי לשיפוטיות. אני נכנס לסמינר, אנחנו יושבים, זה היה בכיסאות, המאסטר ישב על איזה במה בחזית העולם, ואחרי, לא יודע, אחרי 10-15 דקות, אני פתאום רואה סביבו הילה, ואני מסתכל, וזה ברור לי מה אני רואה, אבל בתור אחד שיש לו 2 תארים לטכניון, ישר ראש ההנדסי עובד, ואני בודק מאיפה האור ומה קורה, ואני מחפש הסבר רציונלי למה שאני רואה. הסדנה ממשיכה אחרי, לא זוכר כמה זמן, 2 שעתיים, יוצאים להפסקה, בתור חוקר טוב, אני בוחר כיסא במקום אחר לגמרי באולם, אני יושב ושוב, אני רואה סביב המאסטר הזה הילה, וזה היה כבר צעד אחד יותר מדי כדי להדחיק אותו, ואמרתי, אני רוצה ללכת ולברר. רגע, אבל איך נראית ההילה? יש לה צבע? כל הגוף, רק מסביב לראש? קודם כל זה היה, יש כמה, מסביב לראש יש הילה דקה, ואחרי זה הילה קצת יותר גדולה. לימים אחרי זה שתרגלתי, גם עם אותו מאסטר וגם עם מורים אחרים, לפעמים ההילה נראית כמו איזה צדף ענק שמכסה שטח של כמה מטרים טובים. לאנשים, נגיד בזמן תרגולים לפעמים אני רואה כאילו כמו משהו שהוא מסביב לגוף. אוקיי. זה משתנה. כדרך אגב, אותו מאסטר, אחרי זה הלכתי להתייעץ איתו על הדברים האלה, והוא אמר לי, אל תאיץ בשום דבר. ולא רק הוא, גם המורה שתכף אני אספר עליה, ואז באמת לא עשיתי עם זה כלום, ועדיין אני לא עושה עם זה כלום, כי זה עשה לי איזשהו שיפט מאוד משמעותי בחיים. אני חושב שבשבילי האירוע הזה, הוא אפשר לי לשנות את החיים שלי, ואני לא מטפל באנשים, רואה עילות, מתייחס לזה, כאילו זה משהו שהוא nice to have. אז מה קרה בעקבות האירוע הזה? בעקבות האירוע הזה, אני מתקשר לאישה האחת והיחידה שידעתי, שקשורה לעולם הרוחני, בזכות אותה אישה מקסימה ששלחה אותי לסדנה. קוראים למורה הזאת יעל פירון, היא מורה מדהימה, ואני קובע איתה פגישה, ויום לפני הפגישה, קורא לי עוד פעם איזה משהו באמת מטורף. אני אקדים ואומר, שאני בחיים שלי לא לקחתי שום חומרים משנה תודעה, לא קנאביס, לא שום כלום. אני כן.
והרבה, ועוד האמת כך. שאני לא מתנגד לזה, אבל כן אני אגיד שבאשר בכרמל אני לא מארח סדנאות שקשורות לחומרים משני תודעה, וגם אם אנחנו כבר בלא, גם לא סדנאות של מיניות. לא בגלל שאני לא מתחבר לשתי התחומים האלה, להפך, אני חושב שיש להם מקום, אבל אני הלכתי את הדרך שלי בצורה מאוד מסוימת, יש לי תפיסת עולם די מגובשת, שהדברים האלה הם לא רלוונטיים לדרך שאני מתווה. אז רגע, רק נסביר שאתה בעלים של אשרם בכרמל, תן איזה משפט וחצי שיבינו, כי הכנסת את זה עכשיו, אולי היה צריך גם בהתחלה להגיד את זה, אז מה זה בדיוק אשרם בכרמל? אוקיי, אשרם בכרמל זה מרחב בטוח להיפתח וכל אחד יפגוש את עצמו. אנחנו יושבים בדלית אל כרמל, בפאתי דלית אל כרמל, 6 דקות הליכה מיערות הכרמל, יש לנו שטח של 2 דונם, אולי קצת יותר, 3 מבנים, אנשים באים לפה לתהליכים, לפעמים תהליכים אישיים, לפעמים תהליכים קבוצתיים, יש לנו 15 חדרי שינה, אז אנשים גם ישנים פה, לפעמים יש אנשים שעוברים פה תהליך יותר ארוך, ואז הם נשארים לישון פה ולחיות איתנו ולתרגל איתנו, שבוע, שבועיים, אפילו האחד שנשאר 3 חודשים. יש לנו סדר יום, אנחנו מתחילים את היום ב6:30 בבוקר במדיטציה ועוד כל מיני תהליכים, ודרך אגב המדיטציה של הבוקר היא פתוחה ואפשרית לכל מי שרוצה, בחינם ובאהבה, ומגיעים אנשים, לפעמים מטיילים, לפעמים אנשים מהכפר, עכשיו התחילו להגיע, שזה מאוד מרגש אותי. בקיצור, אשרם הכרמל, הקמתי אותו כדי לאפשר לאנשים באמת מרחב בטוח, ובשפה יומיומית, לא בשפה של רוחניקית, כדי שכל אחד יוכל להרגיש נוח, לבוא ולקלף מעצמו כמה שכבות הגנה, כדי באמת לפגוש את עצמו. וואלה, אז רגע, אני לא גר יותר מדי רחוק מדלית אל כרמל, פחות משעה נסיעה, אז אם אחד כמוני מדיטציונר מתחיל, פתאום בא לו ככה קצת להתעמק במדיטציה, אני פשוט יכול לקפוץ ככה ל-24 שעות, או אפילו ליום, או מה, איך זה עובד? יש קורסים? מה יש? אני יכול לבוא לבד עם עצמי, פשוט להגיד, הגעתי, איך, לקבוע איתך מראש? קודם כל לקבוע מראש זה תמיד טוב, למרות שאני גר במקום ורוב הזמן נמצא במקום, אבל כן, יש לפעמים גם דברים אחרים. מדיטציית הבוקר, כל אחד יכול לבוא, אנחנו מתחילים בדיוק ב6:30, נמשכת עד 7:30, לפעמים זולג 10 דקות, צריך להודיע יום קודם שמגיעים, זה הכל, אין שום מחויבות. ומה אחרי זה, אני הולך הביתה? אם אני רוצה לבוא ממש לתהליך, לא לתהליך, רוצה לבוא להתאמן במדיטציה איזה יומיים. קודם כל אתה מוזמן, אתה יכול להישאר פה, יש לנו, אמרתי לך, חדרי שינה, יש לנו סדר יום, אפשר לעשות ריטריט עצמי שכל אחד עושה את התרגולים שלו. אז מה זה ריטריט עצמי? תספר על הריטריט העצמי האחרון שהיה למישהו אצלך, מה זה כלל? ריטריט עצמי זה בן אדם שכבר יודע את התרגולים שמתאימים לו, והוא בא לפה כי המרחב הוא מרחב מאוד מאפשר, והוא ישן פה, מקבל פה אכסניה ושקט ומצע בשביל התרגול שלו. והבונוס, או אולי הדבר המהותי, זה שמעבר לתרגול, השיחות בין לבין, בעיקר איתי, אבל גם עם אנשי הצוות האחרים, שם קוראים הדברים האמיתיים, שם קוראים ניסים. אוקיי, ואין איזה תוכנית, אין איזה, נגיד, אתה יכול להגיד, מתחיל רטריט ב-15 לחודש, הוא 3 ימים, והוא בנושא כזה וכזה, עולה ככה וככה, מה, אין דבר כזה? רק כל אחד עושה ריטריט עצמי כמתי שבא לו? יש גם סדר יום מוסדר, כאילו תוכנית עבודה, אפשר להגיד חצי שנתית, שיש בה סדנאות של סופי שבוע, יש סדנאות של ראשון עד רביעי, יש מפגשים קהילתיים בימי שישי, ארוחות ערב, אנחנו משתמשים בכלים, ב4 כלים עיקריים, אוקיי? זה מדיטציה, זה יוגה, זה ריקוד וזה משחק פלייבק, משחק ימי חמישי קבוע גם, הזמנה פתוחה לכל מי שרוצה, זה מעגל שיח, יש לנו קבוצה שמי שרוצה מצטרף אליה, בוחרים נושא מכל האנשים מציעים, בוחרים נושא הקודם היה קבלה ונתינה. כן, היה מסכות, כאילו כל פעם אנחנו בוחרים נושאים. אז יש אתר שאפשר לבדוק ולהתעדכן מתי יש... כן, יש לנו אתר,
זה אז הוא יופיע. נקרא, קודם כל אנחנו נמצאים אשרם בכרמל, תופסים את זה בגוגל, אני בטוח שאפשר למצוא, אבל האתר שלנו זה www.ashram.center, ashram.center. מגניב, אז זה יהיה מתחת לרעיון, יהיה קישור. תגיד, אז מה, נחזור לסיפור עם המורה שהתייעצת איתה, אז קודם, יעל פירון, אז מה בעצם התייעצת איתה? קודם כל חשוב לי להזכיר את שמה, בשונה מקודם, כי באמת היא, בעיניי היא מורה גדולה, היא, קודם כל תרגלתי אצלה אחרי זה, תכף אני אספר, אבל היא אפשרה לי באמת ללכת בדרך שלי, בלי כפייה, בלי צריכים, אלא באמת היא פתחה לי את הדלת, והיא כיבדה את המקום שאני הייתי. כן. וזה אחד הדברים שבעיניי באמת, קודם כל היא שינתה לי את החיים, או היא אפשרה לי לשנות את החיים, וזה גדולה. אז אני מגיע אליה, אבל לפני שאני מגיע אליה, אני כבר יודע שאני מגיע אליה, נגיד, יום שלישי זה היה, יום שני בלילה, אני גר בכפר סבא, קומה רביעית בפנטהאוס, תאורת רחוב, כאילו בערך בגובה שלי, אני שומע את הכביש, לא דירה ממש שקטה, אני הולך לישון, עוצם את העיניים, ואני עדיין מודע גם לרעשים וגם לאור, ואני מרגיש כאילו שאני מתרומם חצי מטר מהמיטה, אני עושה ככה עם הידיים, אין כלום, אני מרחף, עיניים עצומות, וזו תחושה של ריחוף. אבל מתחיל מסע אור קולי שלם, כאילו של אורות וצבעים וכל מיני גם קולות, ולפעמים מגיע איזה חושך נוראי שהוא, ואני בתוך איזשהו שלווה, כאילו מקבל את זה בנונשלנטיות, כשיש משהו אחד שכל הזמן פה, בעורף אני כל הזמן אומר, לזכור לספר ליעל, לזכור לספר ליעל, לזכור לספר, זה היה סוג של עוגן, כאילו זה אני אומר עוגן בדיעבד, זה מה שקורה, ואז פתאום מופיע שאלה במרחב, עכשיו כשמופיעה שאלה, זה אין קול, זה לא כמו שאתה מדבר אליי, אין voice, אבל זה מגיע לתודעה, כאילו קשה להסביר את זה, אבל מגיעה שאלה, האם אני רוצה להמשיך לנשום? ואני שם לב שאני לא נושם, אני לוקח רגע, ואומר, כן, אני רוצה להמשיך לנשום, ואז אני לוקח, שחטה, ממשיך לנשום, והמסע ממשיך, ואני ממשיך ליעל, פה מאחור, ממשיך ככה, ואז, האמת שאני פוגש שם גם, יש לי כל מיני טראומות מהילדות, יש לי חבר טוב שנהרג, רק שהתגייסנו לצבא, אני פוגש שם דברים שקשורים לשם, דברים משמעותיים, ואז מופיעה שאלה נוספת. השאלה אומרת, האם אני רוצה לסיים את הגלגול הזה? עכשיו למען הדיוק, אלה לא היו המילים, אבל ככה אני מנגיש את מה שהיה שם, וישר אני אומר, בשום פנים ואופן, יש לי 3 בנים שאני מאוד אוהב, מקסימים, ואני מרגיש שאת החינוך, את הילדות שלהם, עד שהם נהפכו לבוגרים, פספסתי שם משהו בגדול, ופספסתי לא בגלל שאני בן אדם לא טוב, אלא בגלל שבאתי ממקום של חוסר ביטחון עצמי, וחוסר הערכה עצמית, וזה, למרות שנתתי להם את כל המעטפת החומרית, וגם הייתי אבא מאוד מעורב, לקחת, להסיע, לברוח סנדוויצ'ים בבוקר, לא נתתי להם את הדבר המהותי, וזה ביטחון, ביטחון. אז איך דוגמה להתנהגות של האבא, תתן דוגמה, נגיד הילד שלי, אז עשיתי ככה, ובדיעבד, אם הייתי מתנהג כמו שצריך, הייתי דווקא עושה ככה. אז נגיד הבן הבכור שלי, הוא בחר באיזשהו שלב בגיל 10, 11, 12, לא זוכר בדיוק, ללבוש רק שחור. אף פעם לא השכלתי לשאול אותו, טל, מה הסיפור פה? מה עובר עליך? כאילו לא, אני באתי מאיזו דוקטרינה שאני בא ממנה של אני יודע, וזו טעות גדולה. אני לא יודע, ולצערי לא ידעתי לשאול את הילדים שלי מה הם. כי הם יודעים הרבה יותר טוב ממני. קודם כל מדהים מה שאתה אומר, כי אני כל הזמן רואה את זה, אני לא הורה, אבל אני בטוח שהיה לי הרבה ילדים בגלגולים קודמים, כי אני פשוט רואה איך להורים אין מושג בקשר בין הורים לילדים, ואחד הדברים הרלוונטיים שממש אתמול שלשום ראיתי אצל הורה, שמדבר עם הבן שלו שישר שולל.
הבן שלו עושה איזה משהו ממש מדהים, שאני אומר, וואלה, זה ממש מקצועי מה שהוא עושה, והאבא בא ומתחיל לדחות, אתה יודע, כאילו, להגיד לא, לא ככה וככה, יא מטומטם, תפרגן לבן שלך, מה אתה בתחרות איתו, יא דפקט. ואולי זה באמת קשור לחוסר, זה כאילו הוא מקנה בבן שלו שהוא יותר טוב ממנו, במקום להיות להתגאות בזה, אז אולי זה אומר שלאבא יש ערך עצמי נמוך. אבל איך זה יכול, לי יש ערך עצמי נמוך, ואני כל הזמן רק מפאר האנשים, ורק כאילו מפרגן להם, וכאילו מתנהג הפוך, מאיך שאני אמור בתור אחד בלי ערך, וואלה, לא יודע. אז נחזור אליך. אחד הדברים שקורים באבהות שלי, זה שהיה את השלב שכשהם עיצבו את האישיות שלהם, באמת נתתי להם פחות טוב כמו שתיארתי, אבל היום, כבר ב-20 שנה האחרונות, אני אבא מדהים, ואני באמת מאפשר ושואל ומעצים, ואני עושה את התיקון. הקושי הוא, זה היה לי, איזו שיחה עם הבן הצעיר, עם נדב, שפעם אחת הוא כעס וזה, ובסוף הוא שאל, אז מאיפה לזלזל הבעיות שלי? אמרתי לו, זו תשובה נורא פשוטה, ממני. אבל בינקות לא ידעתי לתת לך את מה שהיום אני יודע לתת לך, ואז הצבת את עצמך או התעצבת בצורה מסוימת. היום שאני מנגיש לך באמת דברים משובחים, אתה צריך לעשות את העבודה כדי לשנות ולשחרר את הדפוסים האישיים. אז שבאת ליעל פירון, היא בטח זרקה אותך מכל המדרגות. באתי ליעל פירון, אני מתיישב אצלה בסטודיה, יש לה חדר טיפולים, המרחק ביני ובינה זה בערך 1.5 מטר, משהו זה, היא שואלת אותי מה שלומי, שואלת אותי, אני אספר לה קצת מה שסיפרתי לך עכשיו, היא שואלת אותי האם אני מפחד, ומה שאני עולה לי, אני מוכן. עכשיו התשובה הזאת היא מה זה מוכן? שאלה שמלווה אותי כבר 18 שנה, והיא חזרה עוד פעם, התשובה הזאת, או השאלה הזאת חזרה עוד פעם, באירוע אחר, ואז אני מתאר לה מה שאני עובר, היא אומרת לי, אתה עובר תהליכים אנרגטיים, ובשבילי תהליכים אנרגטיים זה פיזיקה בטכניון, לגמרי לא מה שהיא התכוונה, והיא ממשיכה לדבר, ואני אומר לה, תקשיבי יעל, אני לא יכול להתרכז בכלום מה שאת אומרת, כי מישהו חיבר אותך לחשמל, ואת נראית לי כמו עץ אשוח, כאילו, הכל מואר, ואני מסתכל וזה נעלם וזה בא, ואני לא יודע מה קורה שם, אז נתנו לזה מקום, אחרי זה איכשהו זה התפוגג, והיא אמרה לי, בלשונה, שאני עובר תהליכים אנרגטיים, היא התכוונה לאנרגיות מסוג של הגוף, של הנפש, והיא הציעה לי להתחזק. היא אמרה לי, אני מציעה לך לתרגל יוגה. ואני אמרתי לה עוד פעם, באיזה, בלי לחשוב יותר מדי, איך אמרתי לה? בשבילי יוגה זה כמו לשקר לעצמי, לא יקרה. מה שהיום, כל בוקר אני מתרגל יוגה ומדיטציה. כמה זמן? אז, תרגול לבוקר, מה שהזמנתי אותך מקודם, שעה כל בוקר. כן, ואז מה? ואמרת, זה לא, זה לשקר לעצמי, זה לא, ואמרתי לה, אני צריך להתחזק, אני אעשה ג'וגינג ברחובות, איך לחדר כושר, ופה גדולתה. היא אמרה לי, אני מכבד את הדרך שלך, זה לא מה שהתכוונתי, אבל תלך תעשה את מה שאתה מבין, גם זה טוב. אם תרצה להבין את הדברים שאני רציתי להנגיש לך, תתקשר אליי ואני אשלב באחד משיעורי היוגה, עם מורה לקונדוליני יוגה, שזה היוגה שאני הולך בה, תבוא ואני אשלב אותך בתוך את החומרים שאני רציתי להגיד לך בתוך השיעור, ואחרי שבועיים, 3, קשרתי, הצטרפתי, והתחיל לי מסע מאוד משמעותי של תרגול קונדוליני יוגה. שזה מה? שזה מה? קודם כל, קונדוליני יוגה היא אחת מהיוגות הקלאסיות, היא יוגה של מודעות. דרך התרגול הפיזי, קורה משהו נפשי ורוחני. יש איזה הסבר, לא יודע אם יש טעם להסביר את זה, אבל זה טיפול, זה כמו ללכת לפסיכולוג, רק בלי מילים. ומתרגלים, וגם אחד הדברים שאני אוהב בקונדוליני יוגה, שיש תרגולים מכווני מטרה, זאת אומרת ספרייה של איזה 300, אולי יותר מדיטציות ותרגולים, התרגול הזה מתאים לפתיחת הלב, התרגול הזה מתאים לחיזוק המערכת החיסונית, התרגול הזה מתאים לשמחת חיים. כן.
וממש בהתחלה, כאילו, נגיד אני, כשתרגלתי בהתחלה, כאילו לא היה לי שום הקשר בין נושא התרגיל לבין מה שעובר עליי, אבל באמת אחרי שבתרגילים מספיק זמן, לגמרי, אתה יודע, לפעמים, אני זוכר בקורס מורים, היה איזה תרגול שפתאום הרגשתי שאני חייב להקיא, לא יכולתי להמשיך, יצאתי החוצה והגעתי, ואז הסתבר לי מה נושא השיעור, שזה היה בדיוק לב הפצע שאז טיפלתי בו. מה זה היה? מה זה היה? ספר לנו. אני לא זוכר. הבנתי. אז היה לך פצע נגיד רגשי, הבנתי, ואז התברר שהיוגה בדיוק מטפלת בה, נגיד לא יודע מה, בצער, וזה בדיוק מה שעבר עליך וזה. הבנתי. בדיוק. אני כשאני מלווה אנשים באים אליי לקליניקה לליווי, אחד התנאים שבשיחת הפתיחה אני אומר להם, חלק מהטיפול זה, אני נותן לכם מדיטציה ואתם מתחייבים לשים כוונה לתרגל את זה כל יום במשך 40 יום. ומי שאומר לי שלא בטוח, לא מתאים לו, לא זה, אני אומר לו, תשמע, אתה בן אדם נורא נחמד, אבל כנראה שהחוזה הטיפולי בינינו לא יעבוד, ואני... וכמה זמן צריך להקדיש ביום לזה? זה נורא תלוי, יש מדיטציות של 3 דקות, לא יותר מ-11 דקות. וואלה, מדהים. כן, זה משהו מאוד פרקטי. אתה יודע, הקונדוליני יוגה נקראת יוגה of the householder. יוגה של... בעל הבית, של בעל הבית. בדיוק, של בעל הבית, שבן אדם שחי בחברה ומקיים את עצמו, והוא לא כל היום יושב על ההר עושה או ממש לא. אז רגע, מה עברת עם זה? מה... התחברת לקונדליני יוגה של יעל פירון או לא, ואם כן אז מה חיבר אותך ומה עברת עם זה, ספר סיפורים. אז קודם כל, יעל פירון היא מורה מדהימה, הקונדליני יוגה היא על פי יוגי באג'ל, זה סיפור אחר, הוא המורה שהביא את זה למערב. מה שקרה לי זה שהתחלנו, הצטרפתי לתרגולים, וקרה לי שם איזשהו מאבק פנימי מאוד מאוד עוצמתי, מצד אחד הרגשתי שאני צריך להיות שם, מצד שני הייתי במאמץ עילאי. אני יכול לתת דוגמה, אני אחרי 3 שבועות עשינו איזושהי מדיטציה, שפורסים את הידיים לצדדים, לא כך רואים בגלל המסך, אבל פורסים יד אחת בצורה מסוימת, ומנפנפים כמו ציפור ביד השנייה, אני אומר באיזו אמפליטודה של 15 סנטימטר, ככה 11 דקות. עכשיו אני עושה את זה, ואני נלחם בפנים, חייב להצליח, והגוף מתפרק. כאילו הכל נשטף זהה, והיד במקום לעשות איזו תנועה כזאת הרמונית, היא מתחילה לרעוד, ויש איזו תנועה, ואני מצליח, אחרי האמת היא 1.5 דקות אני בפנים, אני ממש מקלל אותה שתבדוק את השעון, בטח עברו כבר לפחות 20 דקות. זהו, אני מסיים את המדיטציה הזאת, ובמלחמה גדולה, 0.5 שנה אחרי זה, אותה מדיטציה, אותו מרחב, הגוף נקרא אותו דבר, אבל יש משהו, כאילו אני עושה איזה חוזה בין הגוף, נפש, וכאילו פה שקט מוחלט, הגוף קורא את עצמו, מתאמץ, כאילו אני אומר לגוף, תקשיב, יש לנו עכשיו עבודה, אני עושה את העבודה הנפשית, אתה עושה את העבודה הפיזית, הם מתחברים ביחד דרך כל השדה האנרגטי, להתראות בעוד 11 דקות, והחוויה היא חוויה של... כמעט שלווה, של משהו אחר לגמרי. כן, אוקיי. אז המשכת לעשות את זה בבית, לבד? לא הבנתי. המשכתי עם יעל, פעמיים בשבוע הייתי מגיע לסטודיו, ואחרי 0.5 שנה בערך היא אומרת לי, תקשיב אורי, אתה צריך ללכת לקורס מורים. זה היה בערך לפני 15 שנה, והיא אמרה, בחרתי בה כמורה, אז עשיתי, נרשמתי, התחלתי לעשות קורס מורים, היה קורס מורים באמת מאוד מיוחד, לא מעט כסף, וזאת שארגנה את זה, אמרה לי, תקשיב, אם תשלם מראש, או תשלם אחרי השיעור הראשון, המפגש הראשון, אז תקבל הנחה מאוד מאוד משמעותית. ובאתי למפגש הראשון, קודם כל, פגשתי את כל האנשים שלובשים בלבן, ומדברים את שפת הרוח, ובא לי לתת לכולם סתירה. ממש להקיע עליהם, כאילו זה היה לי כל כך קשה לפגוש את זה, והאמת היא שגם היום, למרות שאני, נגיד שאני מלמד, אני לובש לבן לרוב, אני חושב שהרוחניות נחטפה על ידי הרוחניות. כן, ברור.
הרוחניות היא לכולם. כן, ברור לגמרי, אני מסכים איתך. עכשיו, אז אוקיי, אז מה, רגע, אני רוצה לשאול על הקונדליני יוגה, זה שיש, אומרים שיש את אנרגיית הנחש שנמצאת בצ'קרת השורש, ואפשר לעורר אותה, ואז היא יכולה לעלות במעלה הספיין, איך זה נקרא, עמוד השדרה, ולהגיע למוח, ולהתפוצץ, ואז אתה חווה את החוויה של האקסטאזה הזאת. זה הכל שמועות או שיש בזה משהו? יש בזה משהו, אני לא חוויתי את התעוררות הקונדליני, כן, מעדויות ששמעתי, וזה, כן, זה אנרגיה שמעוררים אותה, ואם, עוד פעם, אם יודעים לכוון אותה, או כאילו מתרגלים שיש להם חוסן רוחני נקרא לזה, הם יכולים לתעל את האנרגיה הזאת לכל תחומי החיים. אוקיי. כל הרעיון בעצם, נגיד, היוגה מדברת על זה שחוץ מהגוף הפיזי שלנו, יש לנו גם גוף אנרגטי. כן. בטח שמעת על הנושא של הצ'קרות. הצ'קרות הם שייכים לגוף האנרגטי, כי דרך אגב יש עוד גופים, אבל הגוף של הצ'קרות זה מודל שמתאר מרכזי אנרגיה, שבעה מרכזי אנרגיה עיקריים, שהרעיון הוא שברגע שהאנרגיה זורמת בצורה מאוזנת בכל הצ'קרות, אנחנו חיים את החיים שלנו במיטבה. אז אנרגיית הקונדליני היא עולה והיא מביאה אנרגיה מאוזנת ועוצמתית לכל הצ'קרות. אז במה אתה מתמחה? יש לי, בצד ההנדסי שלי, יש לי הסבר לזה, כי בעולם הפיזיקה, לכל חומר יש לו תכונה, שנקראת רזוננס. ורזוננס זה כשהחומר מגיע לאיזשהו תדר, אני תכף אתן דוגמה שכולם יבינו, אז מתפרצת מתוך החומר אנרגיה עצומה. דוגמה קלאסית זה זמרי אופרה ששרים באיזה תדר מסוים, אתה בטח מכיר את זה, והכוסות קריסטלים מתפוצצות, מכיר? שמעתי על זה, כן. אז זה דבר אמיתי, יש גם סרטים נפלאים של קבוצת חיילים שהולכת על גשר, בצעדים מאוד מסוימים, הם בוויברציה, שזה התדר של הגשר, והגשר העצום הזה מתחיל לרטוט, גשר מבטון אני מדבר. וואו. אז בעצם מה שהפיזיקה אומרת, שיש איזה תדר קולי, נגיד במקרה של זמר האופרה, שנפגש עם התכונה הזאת, שתדר עצמי של הגוף, והכוס מתפוצצת, או הגשר קורס, לא בגלל הלחץ של הצעדים או הכל, אלא בגלל אותה אנרגיה שמתפרצת. זה הפרשנות שלי, או ההסבר שאני נותן גם לאנרגיית הקונדליני, שכשאנחנו מצליחים לעורר, כשאנחנו נמצאים במקום הנכון לנו, אז יוצאת מאיתן אנרגיה עצומה. אז מה אתה מלמד, ומה התמחית אחרי כל השיעורים האלה, והלימודים, ושיעורי מורה, וסדנאות מורים? מה נהיה ממך? מה? קודם כל נהיה ממני בן אדם יותר מאושר. איכות החיים שלי בשמיים. זה הדבר העיקרי. ולתוך הדבר הזה גם נהיה צורך מאוד גדול כדי לאפשר את זה לאחרים. כי בתוך התהליך שלי פתאום אתה רואה גם על עצמי וגם על האחרים כמה שטויות וכמה בזבוזים אנחנו מבזבזים את החיים שלנו. ואם באמת, אתה יודע, קצת שינוי של התודעה או פתיחה של התודעה, אנחנו יכולים באמת להתייחס על הדברים בצורה הרבה יותר מיטיבה ולחיות חיים הרבה יותר טובים. אתה יודע, אנחנו עכשיו בחגים, היה ראש השנה ועוד מעט יום כיפור. יש הרבה אנשים שלא אוהבים את החגים האלה, לא אוהבים להגיע למשפחה, כאילו אני ממש אוהב את זה, כאילו יש איזשהו משהו כיף גדול, כשיש חיבור, וכל אחד יכול להגיע לשם, וכל אחד יכול לסלוח לעלבונות שהוא חווה מכל מיני אנשים, ובאמת לשמוח מכל, ובעיקר מהדברים הקטנים גם. אבל במה אתה מתמחה? מה אתה מלמד היום? יוגה קונדליני? אז אני אגיד לך במה אני מתמחה. אני מתמחה בלפתח, או לאפשר לאנשים לפתח כנות עצמית. ההגדרה שלי לפתח מה? כנות עצמית. זה כל נגיד ההגדרה של הדרך הרוחנית, לפי תפיסת האשרה ותפיסתי, זה פיתוח כנות עצמית. זה ההתחלה וזה הסוף. שאני, עכשיו, כנות עצמית, לא כנות. אני קודם כל ממשיך לעשות הצגות כלפי חוץ, שומר על הפסון וזה, אני מנהל עם עצמי דיאלוג יותר.
אוקיי, כשאני חווה עלבון, אני שומע את עצמי אומר, הוא העליב אותי, אוקיי? ואחרי זה אני מוכן להסתובב את זה, להגיד, אני נעלבתי, זה כבר שינוי עצום. זה מחזיר את השליטה אליי, וגם, זה מביא לעצמי משהו מאוד מהותי, זה אומר שהבעיה היא אצלי. וכשאני מוכן באמת לבדוק את כל החוויות של החיים שלי, וכשאני מדבר על חוויות חיים, אני מדבר גם על הדברים הנורא נורא קטנים. זאת אומרת, כל יום אנחנו פוגשים אנשים, וכל יום אני חווה את כל כולי. אז יכול להיות שאני אעלה, ויכול להיות שפתאום הקול שלי יעלה, או יהיה יותר, משהו יהיה לי שינוי, ואז אני יודע שפגשתי משהו, שהוא בא להגיד לי איפה עוד אני צריך לתקן, לרפא, לשחרר, כדי להיות יותר טוב. ואז ברגע שאתה מאמץ גישה כזאת, בעצם כל בן אדם כמעט שאתה בוחר בו, הוא יכול להיות המורה שלך, והוא מביא לך מתנות. זה מה שאני מלמד. באמת, הסתכלות מיטיבה על החיים, הסתכלות יומיומית, וכן, בכלים של כן מדיטציה, וכן יוגה, וכן פלייבק ומשחק, וכן ריקוד, אבל בידיעה שכל הדברים האלה הם כלים, שאני מוצא אותם שהם מאוד עוזרים ומתאימים לרוב בני האדם, אבל כל אחד שימצא את הדרך שלו, יש אחד שיחזור בתשובה, או יתסלם, או אני לא יודע מה, יישב על כיסא מסמרים, וזה יאפשר לו דיאלוג יותר טוב עם עצמו, זה הדרך. מה לגבי תקופת המסיונריות שלך? הייתה אחרי שגיליתי את האור, כאילו, גיליתי את האור, האמת היא שממש הרגשתי, אבל רציתי לעשות במרכאות, אבל באמת הרגשתי שפתאום נפתח בפניי עולם מדהים. אם מקודם הכל היה דרך השכל, והכל היה גם דרך המגננות שלי, פתאום באמת התרגשות עצומה. עד אני חברה שהיינו הולכים לשפת הים בתל אביב, והיינו הולכים ספר של פילוסופיית היוגה, פטנג'לי, הייתי מקריא והיינו מדסקסים את זה, הרגשתי כאילו, אתה יודע, אני מרחף באוויר. ואז אמרתי, אני רוצה להנגיש את זה לכולם. וניסיתי לשכנע את כל האנשים, שזו הדרך וזו הטעות, וככה צריך, וככה צריך, וככה צריך. קטסטרופה. זה כמו הסיפור שלי, שסיפרתי לך שהיה לי את החלום הנבואי, שבסופו של דבר החייתי את התינוקת, וזה לא שינה לי כלום, לא הזיז אותי שום דבר מדרך השכל, בן אדם צריך להיות מוכן כדי לעשות שינוי. וכשבן אדם לא מוכן, שום מיסיונריות לא תעשה טוב, להפך, היא תעשה רע אפילו, היא תקבע אותו בעמדות שלה. אז הייתה לי תקופה של, אני חושב שזה שנה, שנתיים, שבאמת, היה לי דחף פנימי, אבל זה היה, עכשיו שאני חושב על זה פעם ראשונה, אולי בזכותך, זה היה סוג של דחף אגואיסטי, כאילו, להנגיש את זה, ואולי חיפשתי שם את המקום שלי, את הנותן, אני לא יודע בדיוק, המציל, המושיע. כן, מציל נותן לך משמעות בחיים. גם לי היה את זה, בגיל 28 שלקחתי פטריות באמסטרדם והתעוררתי בפעם הראשונה והכי משמעותית, גם הלכתי שנים ודיברתי וניסיתי לשכנע אנשים, רוב האנשים כמובן סלדו והתנגדו, וקראו לי משוגע, והמשפחה שלי אמרה לי שאני משוגע, ושהסמים דפקו לי את הראש, וזה עד שפתחתי ערוץ, שבו אני יכול להגיד מה שבא לי, ויש אנשים שאוהבים את זה דווקא, ורואים בי מישהו שיש לו ידע, ולא אחד שהוא משוגע. אז יפה, אבל מיסיונריות זה לא עוזר אף פעם לאף אחד, אין ספק. תגיד, מה לגבי הקרוון? שהייתי בדרך, סגרתי, אמרתי, היה לי חברת תוכנה, פיתרתי את האנשים, סגרתי, כשהבן הצעיר שלי, נדב, התחיל את השירות הצבאי שלו, לפני כן הוא גר בעיקר אצלי, החופשה הראשונה שלו הוא חזר לאמא שלו, ומתקשר אליי, החצוף הזה, ואומר לי, אבא, אתה רוצה לשתות לי כוס קפה? כשאני רגיל שהוא אצלי, איתי, ולהודות, אני די נעלבתי ודי נפגעתי, אבל נשאר, התהפכה התמונה ואמרתי, יש פה הזדמנות אדירה. חיכיתי חצי שנה, ראיתי שזה המצב החדש, קניתי קרוון, החלפתי את האוטו, ויצאתי לגור בטבע. חייתי 6 שנים בטבע. וואו,
איזה קרוון? קרוון מאוד פשוט, כאילו 5.5 מטר אורך, 2.40 רוחב, 12 מטר מרובע של מרחב מחיה, יש בו הכל, יש בו מיטה, יש מטבח, שירותים, שולחן עבודה, והשתדלתי, גרתי בטבע, השתדלתי בלי יותר מדי אנשים. מה, ובאמת גרת בקרוון, עם המקלחת, עם השירותים של קרוון, שזה שירותים כימיים כאלה, לא כזה תענוג, ומקלחת שצריך לעשות אותה מהר, כי אז ייגמרו המים. כן, חייתי ככה 6 שנים. וואו. אהבתי על זה, זה חוויה מכוננת, חוויה משנת חיים. בטח. כן יגיד שזה חוויה משנת חיים לא בגלל הקרוון, אלא בגלל שאתה עושה משהו, תקופה משמעותית, שהוא שונה לגמרי מהרגיל שלך. זאת אומרת, אם הייתי נגיד, לא יודע מה, חייתי בקרוון, והייתי עובר לבית, כנראה שהייתי מצליח לעשות את אותם התפתחויות אישיות. אני הלכתי בדרך הזאת, וכן, חייתי בקרוון, באמת אין הרבה מים, אז לפעמים הייתי מתקלח עם סיר וספוג, ואתה, זה קשה לתאר, אבל זה עונג, כאילו זה הכל, כאילו אני עושה ככה עם הידיים, כאילו אתה נוגע בחיים, ברבדים נורא פשוטים, נורא בייסיק, אבל שהם באמת, בלי לשים לב, משנים לך את החיים. בן כמה היית? בן כמה הייתי? זה היה לפני 10 שנים, הייתי בן 53. וואלה, יותר גדול ממני. וחיית 6 שנים, מה? אז חיית עד גיל 59? מה, אתה בן 59? כן. אתה יותר מ-59, כי אמרת שזה היה לפני 10 שנים. לא, היום אני בן 63. וואו. הגיל הפיזי בן 63, הגיל התודעתי 16, 18, הגיל הפיזי 32. והגיל הרוחני של הנשמה 3,857,000 שנה. יכול להיות, אבל אני אגיד לך משהו, אני מאמין בגלגול נשמות, אבל לגמרי בכל הטיצ'ינג שלי, אין נגיעה בזה. אין נגיעה בזה, אלא יש כל כך הרבה מה לעשות בחיים של עכשיו, שאני לא הולך לחפש פתרונות במקומות אחרים. כן. הנה, נגיד אתה לקחת נגיד פטריות, או לקחת דברים כאלה, ישר, זה פותח לך דברים של עכשיו, לא צריך לחפש גלגולים אחרים. נכון. באמת, אין ספק, דוגמה מעולה. אז תגיד, אז איך זה הביא אותך לאח שם בקרמל? איך זה הביא אותי? חייתי, כמו שאמרתי, 6 שנים בקרוון, וזה היה לי נוח מדי, ועמדתי בפני צומת. והצומת הייתה לקנות לי שטח חקלאי, היה כבר 10 דונם, היה את הכסף, היה את המקום, היה את הבן אדם, ופשוט לפרוש ולחיות ככה, לגדל גידולים, לאכול, לחיות בטבע, או לעשות משהו משמעותי, מה שעשיתי. עכשיו הבנתי שלפרוש לגמלאות זה ממש לא היה תמצית המסע. אני עשיתי כל המסע הזה כדי להתחבר, באמת כדי לעשות משהו טוב, טוב לעצמי, טוב לאנושות. והבנתי שלפרוש לא היה לי מספיק ביטחון כדי לפתוח אשרה, החלטתי שאני אחפש מקום יחסית זול וקרוב לטבע, לחיות בו, ובעבר היה לי חדר טיפולים בחיפה, אמרתי, אני אחזור לאותו חדר טיפולים, יזכור לי סטודיו בחיפה, וילמד גם יוגה, וגם את תפיסת הדרך הרוחנית שלי. מה שקרה, מצאתי דירת 4 חדרים, בדלית אל כרמל, בעל בית מדהים, בשיחת טלפון הראשונה, קוראים לו קאסם חלבי, בשיחת טלפון הראשונה, באמת הרגשתי איתו חיבור, ואחרי זה חתמנו על חוזה, והוא הזכיר לי את הדירה, והוא היה באיזה נתינה מופלאה, והיה בינינו באמת איזה חיבור, עד היום, אנחנו חברים מאוד מאוד טובים, אני עושה אצלו את החגים, אני פחות מזמין אותו אליי לחגים בינתיים, אבל באמת, כאילו אני בן בית אצלו במשפחה, מכיר את האחיות שלו, בהורים שלו, כאילו, הגעתי לפה, חיפשתי
באמת, מקום לגור, כי אמרתי, הקרוון כבר שירת אותי מספיק, עשה את שלו, הגיע הזמן לעבור לבית, ולא הבנתי את המרחב שהתגלה לי מעצמו. בחרתי ממנו דירת 4 חדרים, ומה שקרה שאנשים שעזרתי להם בדרך, ויש כאלה שגם גם טוענים ששיניתי להם את החיים לטובה מקצה לקצה, שמעו שאני פה והם רצו לבוא, רצו להיות, ואז פתאום איזה מישהי אמרה לי, אני מארגנת את כל החברים שלי, אנחנו קצת מטיילים, אנחנו באים אליך, 12 אנשים. ישר בניתי מיטות, התארגנתי על המקום, כאילו איזה... הם באו, היה הכל פיקס, היה מפגש מקסים, ואז הגיעו עוד אנשים ועוד אנשים ועוד אנשים, ולאט לאט הבנתי שזה המקום, זאת אומרת שהגעתי הביתה. עכשיו, מה שפלא... אבל זה היה בדירה, אתה עכשיו לא בדירה, אתה עכשיו באשרם של 2 דונם. נכון, אבל איך נהיה אשרם? כי הדירה הזאת היא הייתה דו, שרק היא הייתה בנויה, והחצי השני היה רק שלד. אז ביקשתי מקסם לבנות את ההמשך. בנינו את ההמשך, גם היה שם איזה סיפור מאוד משעשע של חיבור בין 2 הדירות, אם אתה רוצה אני אשמח לספר אותו. וזהו, ואז התמלא, גם ה-200 מטר האלה התמלאו. יש שם 6 חדרי שינה, והתמלא. ואז יש עוד בניין ליד, במתחם של קסם, של בית 2 קומות. והדירה העליונה התפנתה, אז לקחתי אותה. ואז הדירה התחתונה התפנתה. ופתאום, זה יום, האמת היא שלא מזמן, אני יורד בשביל שמוביל לאשרם, בכביש שמוביל לאשרם, ואני מסתכל ואני אומר, וואו, זה ממש איזה כפר קטן, כאילו זה באמת יצירה. אז זה ככה השתלטת לקסם על כל הדירות, וזה האשרם שלך היום? כן, הכל באהבה ובהסכמה כמובן, ויש עוד תוכניות גדילה, כאילו פתאום הכל נפתח, יש עוד חלומות גדולים, עוד תשוקה לעשייה מאוד משמעותית, ויש גם את הפוטנציאל לעשות את זה. אז מה היה עם הדירה? אמרת שתספר. מה היה עם הדירה? אז סגרתי אותו שהוא יבנה את החצי השני, והחברים שלי אמרו לי, תקשיב, כאילו, יש קיר בין 2 הדירות, תשבור אותו. אני אומר, מה אני אשבור אותו? זה לא בית שלי, כאילו, זה בכל זאת, כאילו, זה נראה נורא הגיוני, אבל לא עשיתי עם זה כלום, ואז יום אחד קסם בא אליי, לקראת סוף הזה, הוא אומר, תקשיב, בכל שאני אבנה לך מטבח בדירה השנייה, נוותר על המטבח ובוא נשבור את הקיר. מגניב, יפה, הכל מסתדר. אז דיברנו... מה? לא, אני אומר, כמו הנס הקטן הזה, יש פה רצף של דברים כאלה. כן, אז תגיד, מה לגבי המעגלים והסדנאות שאתה עושה, דיברנו על זה? או שיש משהו להוסיף? בגדול, אני אגיד, יש לנו סודות וסודרות, כל חודש יש לנו סודנת מדיטציה, יש לנו, עכשיו מתחיל להיות סודנת ריקוד, מה זה סדנת מדיטציה? בוא נגיד אני רוצה סדנת מדיטציה, מה זה כלול? כמה ימים, מה יש, מה לצפות, מה יקרה שם, מה הסדר יום, מה הלוז? יש 2 גרסאות, הגרסה המקוצרת זה שישי שבת, אנשים באים שישי בבוקר, 10 בערך, אנחנו מתחילים, עושים איזשהו מעגל פתיחה, שמים כוונה, בכל תרגול ומעבר לתרגול, בכל כוונה, זה משהו שמאוד עוזר האינטנשן. כן, נכון. אני אומר את זה בציניות, כי אני רגיל מהטקסי היואסקה וכן הלאה, את כל האינטנשן. לשים כוונה לפני. כן. אוקיי. זה מאוד משמעותי, זה ממקד את ה... אני גם שם כוונה במפגשים שיש, נגיד שאני הולך לפגוש את הילדים שלי. אוקיי, הם מבוגרים, 30, 33, 36, טל, יואב, נדב, אז גם אני שם כוונה למפגש. שפעם הייתי מאוד לוחמנית, והיינו מתווכחים, גם פוליטיקה, תפיסת עולם, יש לי אחד שהוא אידיאליסט קפיטליסט, אחד שהוא, זה טל, ויואב שהוא אידיאליסט סוציאליסט. אז היו, ולפעמים אתה יודע, כאילו זה לוחמנות, וכשאני שם את הכוונה, שאני בא למפגש הזה, כדי להגדיל את האהבה ואת המשפחתיות ביניהם, אז בסוף, להתעסק מי צודק או מי לא צודק, זה מתגמד לעומת הכוונה. אז שמים כוונה במדיטציה, כן?
אז המדיטציה, אז נפגשים בשישי ב10, עושים איזשהו מעגל של כוונה, קצת היכרות, ואז יש רצף של מדיטציות, בישיבה, בהליכה, לקראת שבת אנחנו עושים עצירה, מדליקים נרות, ואחרי זה מדליקים גם נרות שבת וגם נר, עושים מדיטציית בהייה. את כל השלב הזה אנחנו עושים בשתיקה מוחלטת, אחרי זה יש ארוחת שבת, חוגגים ומעלים את האנרגיה ואת השמחה, אחרי זה שוב מדיטציה שקטה, למחרת תרגול קצת למתוח את הגוף, ואז אנחנו יוצאים להליכה מדיטטיבית ביער, וגם שוב בתשומת לב, היער הוא 6 דקות מפה, יש לנו איזה מסלול של 100-200 מטר, עושים כל סיבוב באיזה תשומת לב אחרת, תשומת לב אחר לחוש אחר, לראייה פעם אחת למישוש, פעם אחת לשנייה, ואז אנחנו מפתחים איזו יציבות וקשיבות, ואחרי שאנחנו רואים את הסיבובים אנחנו מתיישבים ביער ועושים איזשהו מדיטציה שקטה, ואחרי זה הרפאיה כשאתה שוכב ואתה מסתכל על צמרות העצים, מתמזג עם הטבע ועם הבריאה. אז זה נהדר. בין היתר, אנחנו גם נגיד שבת בצהריים, אנחנו חוזרים מהיער, יש לי מנוחה, ואנחנו לוקחים טקסטים מהעולמות הרוחניים, טקסטים מהדאו, מפטנג'לי יכול להיות, אנחנו קוראים איזה פסקה שהיא סתומה בדרך כלל, וכל אחד מביא את האסוציאציות שלו, את המחשבות שלו על מילה, על משפט, על ההקשר, ואנחנו יוצרים ביחד איזו יצירה שיש בה גם איזה מהות משותפת, וגם מה שמרגש בלמידה הזאת זה לא בשביל לדעת, אלא זה באמת לתרגל גם להקשיב, וגם להיות בביטוי, וגם להיות יותר צנועים, כי פתאום אני חושב ככה, והוא חושב הפוך לגמרי, וזה לגיטימי לגמרי, ופתאום שכולם מוסיפים, אז פתאום אתה רואה איזה הקשר יותר גדול, אז אתה רואה את האיכויות שלה ביחד, אז זה הרעיון של הלמידה המשותפת. וזה היומיים האלה, זה המקוצר, אמרת, לא? יש 2 מתכונות. והמתכונת הלא מקוצרת? זה 4 ימים, ראשון עד רביעי, שאנשים באים, זה לא רק מדיטציה, אבל זה ממש להשתלב בסדר יום של האשרם, שיש, כמו שאמרתי, יש את התרגול של הבוקר, של השעה, אחרי זה אנחנו ממשיכים את זה בדפי בוקר, של כתיבה חופשית, מבוססת על התפיסה של דרך האמן, של ג'וליה קמרון, אחרי זה אנחנו מבשלים ביחד, כאילו עובדים קצת בגינה, עושים זה, 11 תרגול של קונדולין יוגה של 1.25 שעות, אחרי זה עוד פעם מדיטציות, למידה, וזה 4 ימים שעושים איזושהי הנגשה, מכינים את הקרקע להמשך עבודה מאוד משמעותית בבית, וגם כשאנחנו נפרדים, כל אחד מקבל מדיטציית החודש, כדי להמשיך לתרגל, יש לנו איזו קבוצת וואטסאפ, של שיתופים, שהאנרגיה מוחזקת, כי עוד פעם אני מאמין, שאתה יודע, לא משנה מה אורך הסדנה, בסוף הסדנה האמיתית היא בבית. כן. היא המפגשים היומיומיים שלך עם זוגתך, עם בן זוג שלך, עם הילדים, עם הזבן, עם הכביש, עם הכל, שם, אבל בסופו של דבר אנחנו תרגלים מדיטציה, כי זה מרחב בטוח וקל לתרגל, אבל אנחנו תרגלים את זה כדי שהמהות יצא החוצה לחיים עצמם. כן. אז תגיד, למה אנשים לא יודעים לחלום ולממש? וואו, זה מדהים, בהרבה מהסדנאות והמעגלים שאני מעביר, אני מבקש מאנשים להוריד את כל המגבלות, ולחלום בענק, איפה הם רוצים להיות בעוד 3 שנים, אם אין 0 מגבלות, וזה מדהים שאחוזים גדולים, אני לא עשיתי סטטיסטיקה, אבל 80% מהאנשים חושבים את הצעד הבא, כאילו רק שיהיה בסדר, רק שאני ארגיש יותר טוב, רק היום תיגמר המלחמה, כאילו זה דברים ראויים, אבל אם אתה יכול לחלום בגדול, למה לצמצם? והלמה הזה הופך אני מצמצם, ואם אני מצמצם, אני גם יכול להגדיל. אוקיי, מעולה. עכשיו, מה זה בעצם, איזה שינוי האשרם עובר בימים אלו? אז השינוי שהאשרם עובר זה היה, אני בהתחלה עשיתי, אתה יודע, עולה כסף להחזיק את האשרם.
עולה כסף כל המסע. והמחשבה שלי הייתה, אני רוצה להנגיש, אבל אני רוצה גם להתפרנס בסוג של, עשיתי מה שחשבתי שהקהל רוצה. סוג שהייתי יושב באיזה תודעה של בידור רוחני נקרא לזה. והאשרם התבסס וזה, ברוך השם עכשיו אנחנו גם מרוויחים כסף ויש משאבים וזה, ואפשר להיות יותר נאמנים לדרך. והדרך היא באמת לעשות את הדברים מתוך האמונה הפנימית שלי. כמו שאמרתי, נורא פשוט, פיתוח כנות עצמית. זה הדבר, ואנשים רצו לעשות פה פסטיבלים ודברים, זה לא השפה שלי, עוד פעם, יש מקומות לעשות את זה, כאילו, כדאי לעשות את זה, אבל אצלי, באשרם, בכרמל, יש דרך מסוימת, ומי שהולך את הדרך הזאת, מי שמתאימה לו כל הדרך, ומוכן להעיד ולעשות את הדרך, באמת קוראים פה דברים משמעותיים. כן. מדהים, תגיד, יש לך איזה מסר לסיום אולי לצופות וצופי ללא צנזורה? מסר לסיום, כן, אל תוותרו על החיים, כאילו אל תסתפקו כששואלים אתכם, מה אתם רוצים, בריאות או אושר? אושר זה המהות, בריאות זה האמצעים, אז תדעו שבאמת החיים יכולים להיות הרבה יותר טובים ממה שהם עכשיו, עם האמצעים שיש לכם עכשיו. זה הכל קצת שינוי בראש, שינוי תודעתי, להיפתח, לשחרר, לא לוותר על החיים. נפלא. אז אורי זייצ'ק היקר היה פשוט... זייצ'ק. זייצ'ק זה, רביט. ארנבת. ברוסית. נכון. ככה הבעלים קוראים לנשים שלהם, זייצ'ק. אוקיי. זה כאילו מילת, כאילו מתוקה שלי, משהו כזה. יפה. אז האמת שברוסית גם אומרים ריבקה, שזה דג. אתה חייב לקרוא לחברה שלך דג דלוח ורטוב שלי, זה ברוסית מילת חיבה כזאת. אז אורי זייצ'ק היקר, היה פשוט תענוג להקשיב לך, ועל כך אני רוצה לומר לך, תודה רבה. וואו, תודה. הייתה זכות והתרגשות להתארח אצלך. נמסטה.